באדר, את אדר ב', יש מגילת תענית יום טוב שנקרא יום צורת מיטר, שזה בחץ וטט באדר. רוצה לעמוד על יום טוב אחר, בני 75 שנה, ביום הזה נגמר מלחמת השחרור עם כיבוש אילת, טט באדר. ועשה עם ישראל היה צריך לחגוג את זה ביום טוב, כיום טוב, ועוד לדון אם לעשות את זה באדר א' או באדר ב', וכולו וכולו, כל הדיונים, אנחנו לצערנו, יש לנו קצת... גאולה לגאולה, או להגדיר את המלחמה קצת יותר קצרה, אפשר להגדיר איך שרוצים, ובאמת, לא זכינו, יש לנו קצת בעיה עם הנושא של להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. כתוב בגמרא שמי שכופר בתורבתו של חברו, כאילו כופר בתורבתו של הקדוש ברוך הוא, אבל לא כתוב מה קורה מי שכופר בתורבתו של הקדוש ברוך הוא. אני חושב שבפרשה שלנו, אני רוצה קצת לעמוד על איזה קורבן מסוים שאני באמצע להתבונן בו, שקורבן עולה ויורד, כתוב עליו כמה פעמים את המילים השם, השם, השם. אצל חטאת רגילה כתוב את המילה השם רק פעם להשמת העם אצל כהן גדול, וגם ועשו כל הקהל והשימו, אבל בעיקרון כל הזמן מדבר על החטא, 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 כי זה באמת מדבר בשגגה, שגגה ושלוק לשון התרגום. שגג זה לא תוכנן ולא מסודר, אבל קורבן עולה ויורד, והשימו, והשמה, ויש לשון כל מיני של השמה. יש עוד לשון שכתוב עולה ויורד, שדומה לקורבן השם. כתוב שם והתוודו. לשון והתוודו, זה כתוב בתורה או בקורבן עולה ויורד, או באשם גזילות, שהוא נשבע לשקר, או זה כתוב בכללות, והתוודו את אבונם ואת אבון אבותם במעלם אשר מעלו בי. קורבן עולה ויורד דומה לקורבן השם, זה קשור לאיכשהו למעילה בהקדש. מי שמועל בקודש, הוא צריך להביא קורבן אשם או עולה ויורד. איזה מעילה בקודש מתייחסים אליה ככה, במעלם אשר מעלו בי, או מי שמועל בהקדש, השם מעילות הרגיל, או מי שלוקח את שם השם ומעלה מעל בהשם, וכיחש בעמיתו בפיקדון ובתשומת יד ובגזל, שלוקח את השם הקודש ומשתמש איתו לצורך, לצורך השקר שלו, או מי שנשבע שבועת ביטוי, שבועת העדות, זה בקורבן עולה ויורד, וטומאת מקדש וקודשיו. אני חושב שיש בהשם מעילות, יש גם שפח, מי שבעל שפחה חרופה זה גם השם מעילות. מי שלוקח את הקודש ועושה אותו חול, זה גם מועל בהקדש. מי שלוקח את שם שמיים וקורא אותו על החולין, זה מועל בהקדש. מי שלוקח, או הקדוש ברוך הוא עשה לנו כל כך הרבה טובות, לוקח את הטובות האלה ומתייחס את זה ומייחס את זה לחולין, ולא רוצה להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על הטובות הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו, זה דומה קצת למעילה בהקדש. אנחנו צריכים לא לכפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא, להגיד לו תודה רבה הקדוש ברוך הוא, זכינו להגיע פה לארץ ישראל, עם ישראל זכה להחזיק בארץ ישראל, ויש מעלה מיוחדת גם במיוחד בטט אדר הזה, בגלל שעשו את זה כנגד כל אומות העולם, ואומות העולם אמרו, אז יאללה תעשו שביתת נשק, תפסיקו, כמו שאומרים לנו היום כל הזמן, ועם ישראל אמרו, לא, אנחנו צריכים רגע, אנחנו צריכים עוד רגע את אילת, נשאר לנו זה, לקחו יום יומיים עוד המשיכו, כבשו גם את אילת. אנחנו צריכים עוד לגמור, היו צריכים לגמור בטוב. אנחנו צריכים להגיד לאומות העולם, עופו לנו מהעיניים, ואנחנו נכבוש, כי אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא למעול בקודש, אנחנו נמצאים פה בארץ ישראל הקדושה, לא להיות מעלים בקודש. הקדוש ברוך הוא יעזרנו, שכמו שעשה לנו טובות ביום הזה, כך יעשה לנו היום עוד פעם, שנבעוט באומות העולם ונכבוש עד אילת, כמובן את עזה שבדרך, ובצפון עד צור וצידון, ובכל מה שבדרך. והוא צועק עד נער פרט, ודאי עד נער פרט, הנער הגדול נער פרט, והקדוש שוכן במקום הזה, גם נוסיף פה בסוף, שוכן במקום הזה לברך את הקלה שעלתה איתנו, שתבנה את ביתה בית נאמן בישראל, בית של אהבה ואחווה ושלום ורעות, בית של שמחה ואושר ואושר בנים ובנות, ועוד שנה תבוא לפה עם קורבן יולדת, תינוק חמוד בעגלה, בשמחה וטוב לבב, חי רצון ולמר אמן. אמן, חזק וברוך.